No, they asked me if we were going to try to win the final, and of course, but I think you have seen the game and have played badly, and probably has been our worst game. In this case, it's difficult when you don't play well to win games, even today. We could have drawn, or we could even have lost. I think we started the game really well, the first 15, 20 minutes, and from there we started losing many balls, and we had no game in the middle. Yeah, but I still believe on them because it's a long way. And sometimes, you know, when you make a few changes or few substitutions or few changes in the 11, sometimes it's difficult to be coordinated, you know. And even if they try, but they couldn't. Barakizaki is a player that is coming closer, and as soon as he continue a high intensity, he will have chances like the other ones. When we will see when it's a possibility. מאוד, מאוד. בשבילי לחזור אחרי תקופה כל כך ארוכה, זה מרגש ושמח, שמח על כך. תשמע, זה לא שאני חוזר עכשיו ישר ואני יכול לשחק 90 דקות, זה לחזור בהדרגה לקצב משחק ופה לקבל כמה דקות ועוד משחק לקבל עוד כמה דקות, זה בשבילי תהיה התקדמות ואני מקווה שלאט לאט אני אחזור לכושר משחק. קודם כל זה משמח לשמוע דברים כאלה, ומי כמו פאקו יודע שיש לי עוד דרך להגיע למטרה הזאת של להתחיל לשחק בקצב מלא. עוד פעם, אנחנו לוקחים את זה צעד צעד, אני לא רוצה ישר להתחיל לשחק משחקים מלאים, גם לא ייתנו לי. אז אנחנו נגיע לשם בדרך הבטוחה, וכמה שאני אוכל לעזור אני אשמח מאוד. שמע, זה לא קשה, זה לא קשה, זה לא קל, לא קל לעבור תקופה כזאת, במיוחד אחד שכמוני, שאני מאוד מאוד אוהב את המשחק, ולעבור תקופה כזאת קשה עם חזרה לאימונים ופתאום עוד קצת כאבים, אז חוזרים עוד טיפה אחורה, זה לא קל, ועבדתי גם קשה במגרש וגם מחוץ למגרש, העבודה מנטלית היא לא פחות חשובה בקטע הזה. כאחד שעבר את זה כבר פעם אחת, אז יש לי קצת ניסיון לצערי, ואני יודע גם מהפציעה הקודמת שאפשר לחזור גם יותר חזקים ואני אהיה בדרך לשם.